אחד האתגרים הגדולים כשמתכננים ומייצרים מצלמת חלל זה לייצר אלמנטים אופטיים, קלי משקל ומאוד מדויקים. אנחנו לוקחים גוש חומר ובמשך מספר חודשים מאבדים אותו ומוצאים משהו כמו 80% ממשקלו ומגיעים למשהו שהוא מצד אחד מאוד קל, מאוד מדויק ובעל תכונות קשיחות שמתאימות לשיגור בחלל. כדי להגיע לתוצר סופי, המכונה הזו עובדת 24 שעות ביממה, 3-6 חודשים ברציפות. השלב הבא של ייצור המראות כולל ליטוש לרמת דיוק מאוד גבוהה, כמעט של מולקולות. מדינת ישראל השקיעה סכומי כסף גדולים בתעשיות הביטחוניות בהקמת תשתית טכנולוגית שמאפשרת לייצר את הלוויינים. מה שמאוד מייחד את תוכנית החלל, שאין הזדמנות שנייה. וכדי לעשות את הדבר הנכון בפעם הראשונה, אתה צריך תשתית מאוד מאוד מיוחדת, מאוד מאוד מדויקת, שתאפשר לך לייצר את המערכת שלך, ולאחר מכן לבדוק אותה במגוון תנאי סביבה מאוד מאוד קשים, כדי להבטיח את העמידות שלה לאורך שנים בחלל. התנאים בחלל הם מאוד קיצוניים וקשים. יש וקום, יש טמפרטורות מאוד קיצוניות, ואנחנו צריכים לוודא שהמצלמות, אחרי שאנחנו משגרים אותן, תעבודנה בתנאים האלה. אנחנו נמצאים עכשיו בחדר הבקרה של הלוויין אופק 16, כאן יושב צוות הנדסת המערכת. אנחנו שולחים מכאן את הפקודות שאומרות למצלמה בדיוק איך לעבוד, לאן להסתכל ומה לצלם. התמונות שאנחנו מקבלים מהלוויין הן באיכות מצוינת, מערכת הביטחון מאוד מרוצה מהתוצרים שמתקבלים. השילוב הזה של כוח אדם מצד אחד ותשתיות טכנולוגיות מאפשר לנו למתוח את הגבולות הפיזיקליים של המערכות שלנו עד הקצה ולהביא לצרכן המבצעי שלנו את הביצועים הטובים ביותר שאפשר. זו גאווה מאוד גדולה להיות חלק מפרויקט לאומי גדול כזה שלוקח את מערכת הביטחון צעד אחד קדימה מבחינת היכולות המודיעיניות שלה.